איך אתם מנתחים את המקרה הבא? מה בן אדם אומר, אני סובל ממחשבות מוזרות? מה זה לדוגמה נגיד מחשבות מוזרות? נגיד נכנס לג'וק לראש, שהוא כל פעם שהוא עובר איזה שולחן, הוא צריך לעבור אותו מצד ימין. כל פעם שהוא עושה משהו, נגיד דוגמה, דוגמה למחשבה מוזרה, נגיד כל פעם הוא בודק רגע, נכנסתי ברגל ימין או נכנסתי ברגל שמאל? עכשיו מה תגיד? תגיד כי יש לו אמונה שעדיף ימין ולא שמאל, נכון? אבל זה לא זה, זה כל מיני דברים. אם זה רק זה, תגיד הוא מאמין שאין לו מזל, הוא מאמין שימין זה יותר טוב ולכן הוא מאמין בזה, אבל זה לא, זה כל דבר. הוא פתאום רואה נגיד צבעים, הוא מתחיל לעשות אסוציאציות, כאילו הוא ממציא נגיד מילה, נגיד הוא רואה צבע לבן, אז הוא אומר לבן זה בלשון המילה בן, אז עכשיו אם אני אדבק לצבע הלבן, יהיה לי בנים. סתם, ממציא כל מיני דברים, יש לו 100 דברים כאלה. דברים מוזרים ביותר, ממציא המצאות. נגיד הוא לוקח סכין במזלג, הוא לוקח סכין במזלג, הוא פתאום אומר רגע אחד, אבל אם הסכין הוא יותר גבוה מהמזלג, אז זה אומר ככה וככה, אז האוכל לא יהיה בריא. כן, זה משהו, זה נראה לך משוגע, מה שאתה מאמין זה לא משוגע. זה נראה לי באמת... אה? זה באמת נראה לי. בכל מקרה, השאלה היא זה, איך ניגשים לזה, מה... מה, מה, איך פותרים את זה, איך יוצאים מזה? כנראה שאין לו משמעויות בהם. אה? כנראה שסירה לו משמעות בחיים, הוא מחפש כל מיני משמעויות, דברים... נכון, אז אתה אמרת, אז בוא נשאל אותו, הוא אומר, אוקיי, אני נצמד למטרות מטופשות, אז מה השאלה הנכונה? אוקיי, תגיד לי, ויש דברים שכן חשובים לך בחיים, נגיד שמישהו אומר, תראה, אני כל היום מתעסק אם עברתי את השולחן מצד ימין או מצד שמאל, אני אומר לו, אוקיי, אבל יש לך גם דברים נורמליים שאתה מתעסק בהם, או רק בלא נורמליים? כי יכול להיות שהסיבה שהוא מתעסק בלא נורמליים זה כי אין לו שום מטרות נורמליות, אין לו שום דבר בחיים, שום כלום, כל העולם לא עושה כלום. אז הוא ממציא כל מיני שיגיונות לרדוף אחריהם. עד כאן זה הגיוני. אז מה מתברר? ואז הוא אומר לך, כן, יש לי מטרות. אני רוצה להיות מאוד מאוד עשיר, אני רוצה לסיים תואר שלישי. יש לו מטרות. אתה שואל אותו איך כן יש לי מטרות, ובכל זאת יש לי את המחשבות המשוגעות האלה. איך ממשיכים את התחקיר? יש לו מטרות, אבל אין לו דרייב לעשות אותן. לא עושה אותה. למה? יש לו מטרות אבל. זה לא מספיק. אתה צריך גם לעשות משהו לכיוון המטרה. אתה צריך לשאול אותו, והאם אתה עושה משהו בשביל לעשות את זה? הוא אומר, נגיד, אני רוצה להיות מאוד עשיר, אין בעיה, אתה גם קם בבוקר לעבוד, שימו לב. אז התברר שלא. זאת אומרת, הוא גם רוצה להיות עשיר, או גם רוצה זה ורוצה זה ורוצה, אבל הוא לא עושה. זאת אומרת, המטרות שהוא רוצה, הנורמליות, הוא לא מתעסק בהן. אז מה נשאר לו לעשות? להמציא מטרות מוזרות. עכשיו, למה הוא לא מתעסק במטרות שהוא רוצה? הוא אומר, יש לך מטרה, אתה רוצה כסף, לך תעבוד. למה אתה לא הולך לעבוד? כי הוא לא באמת רוצה לעבוד. נכון, ולמה הוא לא באמת רוצה? יש הרבה סיבות. אבל מה מתברר? שיש סיפור אחר. הבן אדם, הוא יש לו סוג של גאווה. מה סוג? כן, כן, כן. לא, שנייה, מההתחלה, מההתחלה. מההתחלה. הבן אדם יש לו סוג של גאווה מסוימת, הוא לא בכבוד, הוא כאילו לא בכבוד שלו לחיות את החיים הרגילים. זאת אומרת, הוא אומר לעצמו כזה דבר, להאמין שאני צריך לעבוד ולאכול וזה וזה וזה, הדברים הרגילים זה לא, לא מתאים לי לחיות חיים כאלה, מה זה הכל, זה כל מה שיש לחיים להציע? לא הגיוני, אוקיי? ואז בגלל שהמטרות הרגילות נראות לו חסרות, ואז כאילו יש לו מטרות רגילות של בני אדם רגילים, אבל המטרות האלה נראות לו חסרות משמעות, כי הוא אומר זה כאילו זה סתם. ואז למטרות הרגילות הוא בז, ואז החיים שלו משעממים, ואז הוא ממציא לעצמו מטרות מוזרות. מטרות מוזרות עכשיו, הטיפוס הזה ספציפית, היו לו כמה תופעות. מצד אחד היה לו לפעמים תקופות שהוא חשב שהוא המשיח, נגיד. עכשיו למה? כי הוא בז למטרות הרגילות, אז הוא היה צריך למצוא מטרה בעלת משמעות. הוא אמר, תראה, אם אני המשיח, יש לזה משמעות, אבל סתם להיות דוקטור, אין לזה משמעות. אוקיי? עכשיו, אז התהליך הוא כזה, הוא יש לו מטרות רגילות, הוא לא מעניין אותו המטרות הרגילות, ולכן הם משעממות אותו, בגלל שהם משעממות אותו, הוא יוצא מטרות, או מטרות מוזרות מדי, כאילו, או שיש לו מטרות אבל משוגעות, נגיד הוא רוצה את המשיח, רוצה לגאול את עם ישראל, או כל מיני שיגעונות, או להציל את העולם, או... או שכאילו הוא מתחיל עכשיו להמציא מטרות מפגרות לגמרי, נגיד. מפגרות מהצד השני. לעבור את השולחן מימין, מזלג, סכין, כפית, כל מיני כאלה. עכשיו, בן אדם שאומר, אני, אך המטרות הרגילות של החיים משעממות אותי. ומה זה נובע? זה עצמו מה נודע. אז מה אני אמרתי? אמרתי סוג של גאווה, כאילו לא בכבוד שלו,
לא בכבוד שלו להיות בן אדם רגיל. נכון, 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 אבל האמת היא שיש לזה גם צד חיובי וגם צד שלילי. יש פה צד חיובי ושלילי. הצד החיובי הוא שבן אדם אומר, אני רוצה שלמות, וכל דבר שאין בו שלמות לא מעניין אותי. וזה גורם לו לזלזל במטרות הרגילות, כי הוא אומר, זה החיים, זה אין בזה שלמות. את המחשבה של הזלזול במטרות הרגילות היא טובה במובן של אני רוצה שלמות, לא רוצה לחשוב שכל מה שיש לחיים להציע זה רק את השגרה היומית, לא רוצה לחשוב את זה. אוקיי? יחד עם זאת, המחשבה הזאת היא גם שגויה, כי האמת היא שהוא יכול בכל דבר לראות שלמות. גם לחיות את החיים הרגילים, זה הדבר הכי מושלם שיש בעולם עלי אדמות. אתה לא בטוח שלא, וזה הכי מושלם עלי אדמות. אתה לא בטוח שזה לא מושלם. עוד פעם, אני אומר כזה דבר, לראות את החיים הרגילים כחסרי משמעות, במובן מסוים זה רע. למה, אתה לא יכול למצוא משמעות בכל דבר? מה, כל דבר שיש פה יכול להיות מושלם. מצד שני זה טוב, כי זה כאילו אומר, תראה, הוא לא מוכן להסתפק בחיים רגילים, הוא צריך משהו בעל משמעות יותר. אבל מפה לשם, משם לפה, בגלל שהבן אדם החליט שדברים רגילים לא מעניינים אותו, אז אמנם פורמלית הוא עדיין מתעניין גם בדברים רגילים, אבל לא באמת מקדיש לזה זמן, ואז החיים הרגילים משעממים אותו, ואז כדי ליצור משמעות, אז הוא ממציא לעצור משמעות מוזרות, או משמעויות מוזרות מסוג של מניה, של אני עכשיו צריך לגאול את עם ישראל, ולהציל את העולם, ולהיות נגיד טבעוני, ולהציל את כל הבעלי חיים וכל מיני דברים כאלה, או מחשבות של דיפרסיה, כל מיני אני לא מספיק בסדר, למה הלכתי מפה, למה הלכתי משם, כל מיני שיגונות. הכל מתחיל מזה שאין לו את ה... שהמחשבות הרגילות לא מעניינות אותו. אז מה הפתרון לאותו בן אדם ספציפית, ולכן איך נעזור לו? נגיד לו, מה רע לך בלחיות חיים רגילים? עכשיו, מה רע לך בלחיות חיים רגילים? השכל שבדבר זה בעצם הוא חושב שדברים רגילים הם חסרי משמעות, הוא בז להם, הוא בז לחיים הרגילים. אז כשאנחנו אומרים לו, מה רע בלחיות חיים רגילים, הוא יתחיל להביא חסרונות בחיים הרגילים, ואז אנחנו צריכים לשאול אותו מי אמר שזה לא בסדר, ומה רע בזה, ומה רע בזה, ומה רע בזה. ואז כשהוא לא יחשוב שזה רע להיות בן אדם רגיל, אז הוא יוכל להזדהות עם מטרות רגילות. וכשהוא יוכל להזדהות עם מטרות רגילות, אז יעלמו לו גם המחשבות, אז יעלמו לו המחשבות המוזרות מכל הכיוונים. זה הסיפור. אבל מה גרם לו להגיע למצב הזה? הוא נגיד לדוגמה, קרא איזה ספר שאומר לו שיש הרבה סיבות למה בן אדם בז לחיים הרגילים, לא חסרות סיבות. יכול להיות שנגיד הוא רצה פעם מישהי והיא לא רצתה אותו, ואז הוא אמר טוב, אין מנגנון הגנה, אמר טוב, בוא נגיד שכל החיים האלה לא מעניינים. יכול להיות שהוא קרא באיזה ספר שאומר שיש עולם אחר והוא רוצה להגיע לעולם אחר, יכול להיות הרבה סיבות. הוא לא תמיד זוכר, אבל מה שמחויב לנו זה שהוא בבוקר מבחינתו לקום, ללכת, לעבוד, לאכול, לשתות, זה סתם. החיים הרגילים נראה לו משעממים. כשהחיים הרגילים נראים לו משעממים, אז הוא מתחיל להמציא שיגעונות. תראה, אם אתה בא אליי ויש לך חתך ביד ואני לא יודע איך נחתכת, עדיין אפשר לשים לך פלסטר. כאילו, מתי, מה הבחנה, מתי כדאי להבין את הסיבות? מאוד פשוט. אף פעם לא מעניין מה הסיבות. בכלל, אף פעם לא מעניין. אם יש לך דימום, בוא נעצור את הדימום. מה אכפת לי איך קרה לך? אם אתה לא מצליח, אתה אומר, רגע, אולי אם אני אבין את הסיבות, אולי אני דרך זה אמצא פתרון יותר טוב. אבל אם יש לך פתרון, מה אכפת לך איך... אני אשנתי צעצים, הוא הולך כל יום להיות גדר, נחתך, הוא בא אליך. הבנת מה אמרתי? אני לא בעיה שלי, הוא בא עם בעיה, זה הפתרון. עכשיו, אם לא מצליחים למצוא פתרון, אז בוא נבדוק איך זה קרה. אם לא, אם אתה יודע מה הפתרון, מה אכפת לך איך זה, מה אכפת לך מה זה, יכול להיות שהבעיה קרה באופן אקראי, אבל זה הפתרון. לא תמיד כדאי למצוא את השורש כדי למנוע... לא. אם אתה אומר, אני רוצה למנוע את ההתכנות של הישנות הבעיה, אז לפעמים, גם פה, לפעמים, נגיד עכשיו יש מישהו שהוא עושה בעיה. אתה אומר, אם אני אירה בו, הוא בטוח לא עושה יותר בעיות. אין לי מושג איך הוא נולד, אין לי מושג איך הוא בא, אני לא יודע איך הוא גדל, אבל אם אני אירה בו, לא עושה בעיות. ב-100% הוא לא עושה יותר בעיות. זאת אומרת, אתה לא יודע מאיפה נבע הבעיה, ואתה עדיין יכול לפתור אותה באופן מוחלט בלי לדעת מאיפה היא באה.